עומק. וחשוב, אני אגיד תודה, או שדורית, או שביחד, אבל יש הרבה דברים שחשוב, הרבה מאוד אנשים ושותפים לעשייה הזאת שחשוב, באמת חשוב להודות להם. אז גם כמו שנאמר, הדאטה בוס, אנחנו כרגע מציינים גרסה 1.0.0, זה בעיקר פרונט-אנד, כן? זה בעיקר בשנה האחרונה שאנחנו עושים מאמצים להעביר מ-API למשהו שהוא יהיה פתוח לכל הציבור. אז כל זה, זה על כתפי נפילים, כן? בעיקר אורי ארוך, אבל גם עוד אנשים שבנו את ה-Backend ובנו את ה-API ובנו את ה-ETLs. הסדנה לידע ציבורי זה העמותה שבעצם נותנת את כל הגב לפרויקט הזה. זה דוקטור אשר מאיר שמופיע בסעיף אחרי, הוא גם זה שנתן את המימון ואת התרומות בשביל שיהיה לנו את השרתים ויהיה לנו את הדאטה ונוכל לצבור את כל הדבר הזה. זה עלויות מחשוב שכמובן אפשר להצטרף וגם לתרום קוד או כסף או מרץ לכל הפרויקט הזה. קהילת מעקף שבחודשים האחרונים, בעצם מאז שיצרתי קשר עם אוריאל, זה פשוט מתגלגל וזורם כל כך חלק, והרבה מאוד אנשים פותרים בעיות שלא היינו מודעים לזה שהן קיימות אפילו. כל מיני בעיות של איך זה נראה במובייל. עכשיו, בתור מתכנת, כמה אתה נכנס לבדוק מתוך המובייל. אז גם ברמה של הבדיקות וגם ברמה של הפרויקט. חיילים יקרים ששומרים עלינו, האמת שהם לא רק שומרים עלינו, כן, בעיקר בתקופה הזאת חשוב לי להודות לאנשי המילואים, אבל הרבה אנשים תוך כדי המילואים איכשהו מצאו זמן לכתוב קוד ולתרום לדאטאבוס, שזה מדהים בעיניי, ולאנשים שלהם מוסיפים פה בתגובות, זה נכון, לאנשי המילואים ולמשפחותיהם כמובן. אז כן, הרבה מאוד, זה ראוי להערצה. עכשיו, אני חושב שאני לא פספסתי אף פאנליסט או אף נושא, נכון? אחרת פדיחה, כן, אני חושב שכיסינו.